תערי מהנר, דניאל. לא. תשכבי, נראה אם אני יכול לעשות שכיבות צמיחה. תשכבי. תספרי לו כמה פעמים הוא עושה. רגע, עוד לא עליתי, רק שאני עולה. אני צריך לעשות 3. אני רק צריך לעשות 1. תחזיקי חזק. תחזיקי אותו חזק. אתה שוכב לה על הידיים כנראה. לא? זהו, רק 1? לא בדיוק פילוג 1. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6. אבא התמוטט ב5. זהו, אין אבא.